נניח שאתם טסים במטוס ולא עלינו הלכו המנועים. עדיין יש כנפיים ותוכלו לדעות לנחיתה. אבל מה קורה כשהולך המנוע בהליקופטר? שלום, כאן הקברניט. ביולי 1972 המריא ז'אן בולה, מסוקאי צרפתי מדופלם במסוק מדגם למה בדרכו לקבוע סי עולמי. בולה הרקיע מעל דרום צרפת עד לרום מרשים של 40,820 רגל. זה כמו אברסט ושליש ויותר מגובה השיוט של דגמי הבואינג 787 האחרונים. אבל מי שפחות התרשם היה המנוע של ההליקופטר שקפה, התקלקל ויצא מהמשחק. עכשיו, מסוק שאיבד את מה שמסובב את הרוטור ומייצר עילוי? טבעי לחשוב שהוא גמור, ושמר בולה יהיה עוד רגע יותר מת מהטוקי המת של מונטי פייטון, מה יפה פלומתו. לא קשה לנחש מה היה קורה אם בולה היה במטוס. הרי מטוסים נשארים באוויר בזכות איך שעובדת כנף. הצורה שלה מסיטה מטה זרימת אוויר, וכך עולים מעלה. והמנוע דוחף את הגוף לפנים, ומשמר זרימה בלחץ גבוה מתחת לכנפיים. כל עוד נעים קדימה מספיק מהר ואוויר עובר את הכנף, טסים. ואם המנוע מת, גולשים, מורידים אף לצלילה רדודה, צוברים מהירות, ואז אפשר להמיר אותה לגובה, לטפס קצת וחוזר חלילה. זה בעצם ליפול רק הדרגתית. ואפשר להתקדם כך גם עשרות קילומטרים, תלוי עד כמה המטוס שלכם קל, כמה גרר מייצר הגוף, ובאיזה גובה כל זה קורה. ומה אצל המסוק? אותו הדבר. גם לא יש כנפיים. פשוט אצלו לא הגוף זז קדימה, הכנף זזה. כל להב רוטור הוא משטח עילוי עם פרופיל של כנף, והסיבוב דוחק אוויר מטה בצורה מחזורית. וגם אם המנוע מפסיק לסובב את העסק, זה לא שהוא נעצר, עדיין יש זרימה של אוויר דרכו, זרימה שתסובב את הרוטור כמו שבשבת. מה קיבלנו? שוב ישנו עילוי. קצת, אבל יש. וכמו המטוס, גם המסוק נופל הדרגתית, וזה נקרא אוטורוטציה. גלישה אלכסונית של מסוק כשאת הרוטור מסובב הטבע. וזה מה שעשה מר בולה. ייצב את הרוטור כך שייצור מינימום התנגדות אוויר וגלש לנחיתה מגובה 12 קילומטר. בקרקע הוא נגע ממש בעדינות של שפירית. ואגב, השיא שלו לא נשבר עד היום. השיטה הומצאה עוד בשנות ה-20 בידי חואן דה לה סיירבה, שהמציא את האוטוג'יירו, כלי טייס שבו העילוי נשען על אוטורוטציה. ב-1934 נרכשה הטכנולוגיה בידי היינריך פוקה הגרמני, וב-1937 ביצע המסוק שלו, פוקה וולף 61, נחיתת אוטורוטציה ראשונה. מאז השתכללה השיטה ופותחו נוסחאות שמגדירות בדיוק איך ומתי אפשר לגלוש עם מסוק בבטחה. שלא תטעו, אוטורוטציה היא לא דבר קל, וטייסים חייבים לתרגל אותה ולנטר גובה, קצב הנמכה וסלד. שליטה בתמרון הזה יכולה לעשות את ההבדל בין נפילה הדרגתית לנפילת ויילי קויוטי. בקיצור, אם אתם טסים במסוק, קודם כל איזה כיף לכם, ואל תדאגו, גם במקרה סופר נדיר של מנוע שעושה קונצים, הנחיתה עדיין תהיה רכה. טיסה נעימה.